טוב, צהריים טובים, ברוכים הנמצאים בכנס מכון מאיר לענייני תשעה באב. חשבתי לנצל את המפגש הקדוש הזה ללמוד סוגיה שקשורה מאוד לתשעה באב, בגלל שאתם יודעים שמבחינה הלכתית בעצם מראש חודש אב התחלנו הלכות אבלות, ובהקשר הזה שלושת השבועות ותשעה באב שונים מאוד מספירת העומר. בספירת העומר הלכתית לא נוהגים בהם ריבוי שמחה, זה העניין, אבל בשלושת השבועות ודאי מראש חודש אב נוהגים מנהגי אבלות, שהולכים ומתעצמים, בהתחלה מגדלים זקן אשכנזים, אחר כך איסור ממש כמו הלכות אבלות, איסור מקלחת של עונג, אחר כך בערב תשעה באב זה אכילה על הרצפה כבר, ואחר כך ממש בתשעה באב עצמו זה אבל חמור, לא אומרים שלום, לא עושים מלאכה, ואחר כך יוצאים מהעניין הזה. אז חלק מלכות אבלות זה הלכות נחמה, הלכות ניחום אבלים, ומכיוון שלאורך השנים יצא לי להיות בכמה וכמה ניחומי אבלים, בטח לכולם פה יצא, ונתקלתי בכל מיני תופעות כאלה ואחרות שנראה לי מצריכות איזושהי התייחסות. אני רוצה שנלמד היום ביחד איך מנחמים. איך מנחמים? דבר שכל אחד מאיתנו זקוק לדעת אותו, כי ניחום אבלים זאת מצווה חשובה מאוד, יש כאלה אומרים, זה מצווה מהתורה, חלק מגמילות חסדים כללית. זה זמן רגיש מצד אחד, ומצד שני זה זמן שאפשר לפעול בו הרבה מאוד טובה וברכה. כרגע יש כאן מישהו או מישהי שאבלים וזקוקים לנחמה, זקוקים לעזרה, זקוקים לדיבור מתאים, ולכן צריך לדעת איך עושים את זה. ומכיוון שכולנו זקוקים, תודה רבה, לסוג של נחמה אחת גדולה גם בתשעה באב, אז מצאתי לנכון ללמוד את הסוגיה הזאת, בעיקר דרך ההלכה. אני רוצה בסוף להגיע להגדרות מה זה בעצם לנחם אבלים, מה הפונקציה, איך מקיימים את המצווה, מה הם הצרכים של האבל שכשאנחנו באים לנחם אותו אנחנו אמורים לתת לו, וממה אנחנו צריכים להיזהר, מה עלול להכשיל אותנו. בסדר? שיעור לכל החיים. אומר הרמב״ם, גמילות חסדים הוא שם נופל על שני עניינים מן המצוות, האחד שיעזור האדם לישראל בממונו, כגון צדקה ופדיון שבויים, והשני שיעזור אותו בגופו, כגון ניחום אבלים וללוות את המתים, ולבוא לחופת חתנים ודומה לזה. אז יש כאן חסד מיוחד שהוא חסד בגופו, אי אפשר לעשות את זה באמצעות כסף, לא באמצעות ממון, זה מדרגת חסד מיוחדת של נוכחות, בדיוק כמו בחופה, להבדיל, כן? אז גם בניחום אבלים, הנוכחות היא זאת שעושה בעצם את העבודה. ולכן, יש כאן קודם כל עניין אחד שכדאי לדבר עליו, מה? עצם הנוכחות היא משמעותית. אנשים מגיעים לבית אבלים ומרגישים שאם לא יכינו איזה שיעור כללי, איזה דרשה, הם לא ייצגו את הקדוש ברוך הוא ויוציאו אותו צודק מול איזה אסון, אז הם לא עשו את העבודה. לא. העבודה הבסיסית היא, באתי. מה? באתי לשבת לידך. אני מזכיר לכולכם, לכולנו, שספר איוב, שהוא בעצם עוסק גם הוא בניחום אבלים, כי הרעים של איוב, שלושת רעיו, בלדד השוחי, בצופר הנעמתי, נו, התימני. איך? צופר הנעמתי אמרתי, בלדד השוחי אמרתי, ואליפז התימני. הוא, ואחרי זה מגיע אליהו בן ברחל, הם שלושתם באים לנחם את איוב, ומה הם עושים דבר ראשון? מי זוכר? יושבים שבעה ימים ושותקים. אז למה באתם? באנו להיות איתך. שמעתם דבר כזה? זה המון. באתי, יושב לידך, שם לידך יד, אני פה. אולי תצטרך איזה, אני לא באתי להציג. עצם הנוכחות, עצם הדפיקה בדלת והישיבה, לא רק חסד עם המתים, אלא גם עם החיים, גם עם האבלים. אז קודם כל יש כאן עניין של נוכחות. לפני שאנחנו מדברים. כלומר, מה שאני בעצם בא לומר זה שהרמב״ם בא לשחרר אותנו מהצורך לדבר. כי כשאדם מדבר בגלל איזה צורך, זה בדרך כלל יוצא לא טוב.
אז הוא מכין איזה, כמו שאמרנו, איזה נאום, איזה משהו, הוא מרגיש שהוא צריך להוציא צודק. לא, באת קודם כל להיות. על גבי הדבר הזה, אני מדלג לכם פה על כל הזה, זה הכל, בסופו של דבר הכל בנוי על גמרות במסכת מועד קטן, ועל המסתעף אנחנו רצים עכשיו לשולחן ערוך לקוצר הזמן. אין המנחמים רשאים לפתוח עד שיפתח האבל תחילה. והאבל מסב בראש. וכיוון שנענה האבל בראשו בעניין שנראה שפותר את המנחמים, אינם רשאים לשב אצלו. ההלכה הזאת אנחנו צריכים להעמיק בה. למה באמת אסור לדבר לפני האבל? הרי באנו לנחם אותו, נכון? אז בוא נגיד לו דברי נחיומים, דברי חיזוקים, בוא נעביר לו שיעורים כלליים. למה ההלכה דורשת מהמבקרים, מהמנחמים לשתוק ולתת לאבל לדבר תחילה? והתשובה היא, יש פה רגישות מאוד מאוד מיוחדת. הצורך הראשון של הרבה מן האבלים הוא לדבר. זה הצורך שלהם, לדבר ולספר על הנפטר. זה צורך נפשי גמור של האבל, ומי שיצא לו להיות בניחומי האבלים באותה שבעה כמה פעמים, לא יתפלא לשמוע את האבלים מספרים אותו סיפור, חוזרים על עצמו כמו קלטת, בלי להתעייף. לאנשים שזה סיפור אתמול, ספרים היום, חוזרים, אתה אומר, זה לא עניין של מידע שצריך לעבור. זה הדרך של הנפש, בדיוק כמו שלהבדיל, הגוף, כשקורטים ממנו איבר, אז זה לוקח לו זמן להתרגל. זה לא, אוקיי, קרטו איבר, אני כבר מיד איזה. לוקח זמן להתרגל, יש שלב של כאבי פנטום, עדיין הגוף מרגיש את האיבר, למרות שקרטו אותו. עדיין האדם חושב שיש לו את היד הזאת איתו, והוא מנסה כל פעם לשלוח אותה. לוקח זמן להתרגל לחיסרון הזה. אז עקירתו של אדם אהוב, אחד משבעה קרובים, שעליהם מתאבלים, אבא, אמא, אשתו, ביתו ובנו וכו', כן, אז זה אחד משבעה קרובים. הניתוק הזה, הקריטה של האיבר, היא לא ככה, והדרך של הנפש להסתגל למציאות החדשה היא לדבר על זה. לדבר, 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 לשפוח, לספר, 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 זה כאילו, אתה שומע כל הזמן, האדם משמיע לעצמו את העובדה שהקרוב שלו איננו. אז הוא לאט לאט, מה שהוא מצליח אולי להתיישב על הלב, זה כמובן לא קורה בשבעה, זה גם אחרי זה בשלושים, עד השנה, אבל זה צורך. עכשיו, מה קורה כשאבל מגיע? ובמקום שהוא ייתנו לו לדבר, אז המנחמים יש להם מה להגיד, יש לו סברות, יש לו דרשות, האבל צריך, עכשיו, האבל הוא שבוי, אין לו לאן ללכת. יש כאן קרב לא הוגן. כי המנחם, מתי שבא לו הוא הגיע, מתי שלא בא לו הוא הולך, נכון? אבל האבל תקוע על הכיסא פה. אז עכשיו הוא צריך לשמוע את כל הדרשות שלך. כן? הייתי פעם באיזה ניחום אבלים, אז... כן, יהיה כאן סיפורים מניחומי אבלים. אז... התלונן האבל, אומר, תשמע, מגיעים פה אנשים ומדברים שטויות, שזה זוועה. ואני אומר לו, טוב, מה אפשר לעשות? הוא אומר לי, כן, אבל הבעיה שהם אחרי זה רוצים שאני גם אגיד, גם אגיד קדיש על השטויות האלה. אומרים, רבי חזנה בן הקשייה, ו... כל אחד מגיע עם איזו דרשה של שכר ועונש, של כל מיני דברים מפחידים, של... זאת לא המטרה. אנחנו נראה את זה בהמשך. יש בסך הכל שתי כתובות בניחום אבלים, לא שלוש. כתובת אחת זה האבל, החיים, כתובת שנייה זה הנפטר. גם הוא נהנה, או גם הוא, יש ערך בניחום האבלים. אין כתובת הקדוש ברוך הוא. כלומר, אתה לא צריך להגיע לבית אבלים כדי להיות העורך דין של הקדוש ברוך הוא, שלום, באתי, אני פרקליטו של ריבונו של עולם, באתי להסביר לכם למה הקרוב משפחה שלכם נפטר, מה הייתה הסיבות, לפי מרשי אמר לי להגיד לכם שככה, ולספר איזה, זה לא הכתובת. הקדוש ברוך הוא לא צריך עורכי דין. הוא שלח אותך, מה? הוא שלח אותך לבית האבלים, לא בשביל הקדוש ברוך הוא, אלא בשביל האבל. מה? לא להתחיל, זה לכם איתו. והצורך הראשון של האבל זה שיהיה מי שיקשיב לו, שיהיה קהל, שיוכל לספר. ולכן ההלכה אומרת שהמנחמים שותקים ונותנים לאבל לדבר. אמנם אומר החזון איש, לפעמים האבל קשה לו. אז מעודדים אותו. אז מה אומרים לו? אז אולי אתה רוצה, איך מעודדים? אז שמעתי שזה נפטר, אתה רוצה, בוא תספר לי מה הוא עשה בחייו, מתי עלה לארץ, מה? לא צריך הרבה, לא צריך הרבה. שאלה קטנה, אחת, שתיים, מה? בדיוק, והוא כבר,
הוא כבר זורם. ולפעמים צריך להיות טיפה יותר מתוחכם. הייתי פעם בניחום אבלים של משפחה שנפטרה להם הבת, שבעה קשה מאוד, הבת הייתה נשואה, היה לילדים, אבל... אז הגעתי שם לניחום, אז ניגשה אליי האימא של אותה אחת שנפטרה, אמרתי, תקשיב, האבא, הוא לא מדבר כל השבעה. הוא שוב ככה לא מדבר. תלך, תעשה איתו משהו. אמרו שזה היה לו קשה. אז ניגשתי אל האבא. זכרתי שהוא היה עובד בנמל אשדוד. אז יצא לפנסיה. אז התחלתי לשאול אותו מה שלומכם וזה. בדיוק היה איזה משהו בנמל, היה איזה שביטה, היה איזה סיבה שיכולתי לדבר. אמרתי לו, שמעתי שהיה שביטה בנמל אשדוד. אמר לי, כן, אני מכיר את ההוא, מכיר את ההוא. מפה לשם התחלתי לשאול אותו, אז איך זה מגיע, אז איך הספינות, אז איך המחולות, אז מה עושים, אז איפה אתה היית? הייתי מנופאי, כל אחד, לא, אחרי זה הייתי זה, אחרי זה מה? ככה 20 דקות היינו בנמל אשדוד, ופתאום הוא נהנח ואומר, אך, מסכנה, כמה היא סבלה. משהו, כשמשהו נפתח בדיבור, אז ממשיך הלאה, והתחיל לדבר עליה, וכמה היא סבלה, וכמה הייתה מסכנה, וכמה כאב לו, וכמה זה, ואני לא שם לב, וכולם מסתכלים ככה מסביב, כאילו, מי הצליח לפתוח לו את הפה? ונפרד. אז זה עומק ההלכה. רגישות, רגישות. והסיום של ההלכה, כיוון שנענע האבל בראשו, בעניין שנראה שפותר את המנחמים, אינם רשאים לשבת אצלו. מה אתה רוצה שיגיד לך? מה, הוא יושב על הכיסא, אז מה יגיד לך? לך. אז הוא רומז, האבל. זה רק ככה. יש גם גבול ליכולת של מישהו לספר. לפעמים האדם צריך טיפה לנוח, לאסוף כוחות. אז הוא עושה לך ככה. תבין את הרמז. שעכשיו הוא רוצה טיפה איזשהו זמן לעיכול. כלומר, אנחנו מגיעים כאן לאנשים שנמצאים במצב מאוד מאוד רגיש, ויש להם צורך. הצורך הוא לספר, והצורך הוא שישימו להם לב. הלאה. הלכה הבאה. הבא לכבד את חברו ולקום מפניו, הוא אומר לו שב, אלא אם כן הוא אבל או חולה. דמשמע, שב באבלות שלך, שב בחולי שלך. הגה, לא יאמר אדם, לא נפרעתי כפי מעשה, או כיוצא בדברים האלו, שאל יפתח פיו לשטן, ואל יאמר אדם לאבל, מה לך לעשות? כי אי אפשר לשנות, שזהו כגידוף. דמשמע, האם אפשר לשנות היה עושה, אלא יקבל עליו גזירת השם יתברך מאהבה. אז הרמ"א מביא כאן דוגמאות לניחומים של הבל, מה שהגמרא קוראת, ואני רוצה טיפה גם להרחיב בהם. בסדר? עד עכשיו דיברנו על הצורך של האבל לדבר. יש גם צורך לאבל להקשיב. בסדר? מה האבל מחפש להקשיב? מה מנחם את האבל? מה זה? האבלים מחפשים מאוד מאוד לשמוע סיפורים על האדם שהלך להם לאיבוד. כלומר, אם אתה מכיר את האדם שנפטר, ואתה מגיע לבית האבלים, קח בחשבון שירצו שתספר. זה מאוד מאוד מעניין אותם. אתה מספר על נפטר, כי זה מה שכמו שאמרנו, זה עוזר לעיכול. מה לא רוצים לשמוע מאיתנו, והרבה מאוד אנשים נופלים בדבר הזה, כל מיני מה היה אילו. אתם בטוחים שזה היה בסדר בתל השומר? לא, כי אולי בשיבה, אני שמעתי שם פרופסור יותר טוב לעניין הזה, ויכול להיות שהוא היה איתנו עד עכשיו. יכול להיות הדבר הזה. תחשבו על זה פעם באה, כשהאימא שלכם, כאילו, כן? יש אנשים עד כדי כך סתומים, שזה ככה, סליחה שאני אומר. ומגן דוד הגיעו 10 דקות, טוב, אם זה היה הצולב, היו מגיעים 5 דקות, יכול להיות שהוא גם כן היה בחיים, צריך לה... היום אנשים מתים סתם, אתם יודעים את זה, יש אנשים שככה מדברים, מרוב הזה, אז את זה האבלים לא מעוניינים לשמוע, את מה היה אילו, אילו ואילו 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 לסבתא, אילו זה עד שאדם נפטר, תעשה אילו, אבל אחרי שאדם נפטר, יקבל גזירת השם יתברך באהבה, הרבה שליחים יש לו למקום, הרבה דובים, הרבה עריות, הרבה אמבולנסים שמאחרים, הרבה רופאים שמתרשלים. בסוף זה, לא הרבה, יש מעט, כן, אבל זה גזירת המקום. גזירתו יתברך. הגמרא מספרת על שלמה המלך, מסכת גיטין, פרק 50, נדמה לי, הגמרא, פרק 7, הגמרא מספרת ששלמה המלך שמע את השמדי, אומר על איזה מישהו, אי, יאללה, אני חייב לקחת את נפשו. אז שלמה המלך אמר לו, אותו אחד, תקשיב, תברח מפה, כי שמעתי שהשמדה מחפש אותך. הוא לקח את הרגליים, ברח לאיזה ארץ רחוקה. אחרי כמה זמן, שלמה המלך שומע שהוא נפטר, והוא שומע את השמדה, הוא אומר, אני יכולתי לקחת את הנשמה שלו רק באי הרחוק הזה, אבל אמרתי, איך אני אביא אותו לשם? אז שלמה המלך עזר לי, כן? בסוף, אנחנו מאמינים באמונה שלמה, שכשאדם מגיע יומו, אז הוא נפטר, כי הקדוש ברוך הוא עשה, אין מה להתעסק
באבל אחורה רטרואקטיבית מה היה אילו. ויש כאלה שמנחמים שהם בדיוק בדבר הזה מתחילים לחפור. עכשיו עוד פעם, האבל קבעו לכיסאו, אין לו לאן ללכת. והם מכריחים אותו. אז זה העומק של ההלכה הזאת. כן? אל יאמר אדם לאבל מה לך לעשות, כי אפשר לשנות, שזהו כגידוף. זה משמע, אם אפשר לשנות, היה משנה עושה. זהו, אחרי שאדם נפטר, זהו. זהו, הגיע יומו. יש איזה חצי בדיחה, שכשהקדוש ברוך הוא חילק את התפקידים למלאכים, אז יש מלאכ גבריאל ורפאל וכל אחד. בסוף היה גם צריך שיהיה מישהו מלאך המוות. אז הוא קרא לזה מלאך, אמר לו, תשמע, זה התפקיד שלך, אז הוא נורא התבא. למה? מה? אני רוצה להיות מהמלאכים הטובים? מה זה התפקיד ה... אמר הקדוש ברוך הוא, מה אני אעשה? אני חייב אחד כזה. אמר לו, טוב, אבל לא נעים. אומר, טוב, אני אתן לך פרס ניחומים, אף פעם לא יגידו שזה אתה. תמיד יגידו הרופא, הסיגריות, הזה, אף פעם לא ישימו אותך. אתה תעשה את העבודה ולא ידעו שזה אתה. אבל אנחנו יודעים שזה בסוף. זה... הלאה. מהו הדבר הבא שצריך לשים אליו לב? שנייה, לפני הדבר הבא עוד משהו אחד. העיקרון שאני כרגע אומר לכם הוא עיקרון נכון להרבה מאוד תחומים, גם לשיח זוגי בין איש לאישה, גם לשיח הורים וילדים, בוודאי ובוודאי לעניין של ניחום אבלים. כשאנחנו מגיעים לדבר עם מישהו, שיח אמיתי זה שכשאני מקשיב למישהו, אני מוכן לעבור לארץ שלו. דיברנו על זה פעם? יש לכל אחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו זה ארץ נגיד. עכשיו נגיד אני מדבר עם זה מישהו, אז הוא אומר לי בעצם, אני מזמין אותך לעבור לבקר בארץ שלי. אז תיאורטית אני אמור לקחת דרכון, להחתים אותו, ולהגיד, עכשיו אני עובר לארץ של מישהו אחר. מה רובנו עושים כשאנחנו מדברים עם מישהו? כל דבר שהוא אומר בארץ שלו מזכיר לי את מה? את הארץ שלי, ואני כל פעם חוזר חזרה לארץ שלי, שזה דבר מגוחך. אדם נוסע לטיול באיטליה. כן, אז למה הוא נוסע לאיטליה? בשביל לראות את איטליה. איך זה נראה שאדם הולך באיטליה? הוא אומר, יו! כזה חומוס יש במחנה יהודה, וכזה זה יש, כל דבר הוא מזכיר לו את... אז למה נסעת? נסעת כדי להיות שם, אתה תחזור לירושלים, הכל בסדר, אבל... אצל בני אדם זה קורה המון ככה, מישהו לא, יו, מה אתה יודע, קרה לי אותו דבר בדיוק, זה... אז שזה קורה בבני אדם, בסדר, אז... שוין. אבל שזה קורה בבית אבלים, ויצא לי כמה פעמים להיות נוכח בסיטואציה כזאת שהאבל יושב, מגיע, סיטואציה שעולה לי עכשיו, זה ניחום של איזה גברת אחת, שהלכתי עם אשתי, ואז ככה חיכינו לגשת, לנחם. ולשבה לפני איזה חברה, ואז היא אומרת לה, אז איפה אמא שלך נפטרה? היא אומרת לה, הייתה בית חולים מסוים במחלקה. איזה, גם אמא שלי הייתה שם, ואז היא חצי שעה סיפרה על אמא שלה, ואיך היא הייתה, ואיך היה לה ככה וככה, ואת תספרת, אני אספר לך וזה, והמסכנה, ולה, עושה לה ככה, ומנחמת אותה, לא נורא, ומה? ואתה רואה שיוצא לה השן מהאוזניים, והיא עליה. והמנחמת בטוחה שהיא עכשיו קיימה ניחום אבלים, אבל היא התפרצה ברגל גסה, מה קרה? התפרצה ברגל גסה, ברגל בוטה בעצם, אתם רוצות לעשות שאני אעשה הפסקה ותיכנסו? תיכנסו, תביאו, אפשר לי כאן. יש פה כיסאות? ספסל, משהו? זה לא המטרה, זאת לא הייתה המטרה בכלל, בכלל, בכלל של הסיפור, שהיא צריך לשמוע עכשיו את כל הזה שלך. כשאת ישבת שבעה, סבבה, אז כאילו פרגנו לך. עכשיו, תפרגני לאחרים את המקום שלהם. בסדר, זה מובן. אז דיברנו עד עכשיו על שני צרכים, צורך של האבל לדבר, צורך של האבל לשמוע דברים על מי שנפטר, הכל כחלק מהעיבוד והעיכול של האובדן הגדול. דיברנו על מה לא לעשות, לא להגיד מה היה ולעשות עכשיו איזה פרשנות. אתה לא צריך את עורך דין של הקדוש ברוך הוא, כי הכתובת היא האבל או הנפטר, וכמובן לא להיכנס עם העולם שלך. אתה צריך מגיע, צריך לפנות את העולם שלנו ולהיות קשוב, ולמרות שדברים נורא נורא מזכירים את מה שקרה אצלי, את מה שקרה לסבתא שלי ולסבא שלי וכל דברים כאלה, כרגע הנושא זה לא סבתא ולא סבא שלך, אלא כרגע הנושא זה האבל הזה שיש לו צורך לספר על מה שעבר עליו. תראו עוד דבר. לפעמים, סליחה, עוד משהו, בוא נראה עוד נתון אחד. עוד הלכה בשולחן ערוך שפ"ה. המוצא את חברו אבל בתוך למד יום, מדבר עמו תנחומים ואינו שואל בשלומו.
לאחר למדיום, שואל בשלומו ואינו מדבר עם אותן חומים כדרכו, אלא מן הצד, שאינו מזכיר לו שם המת, אלא אומר לו תתנחם. מתה אשתו ונשא אחרת, אינו נכנס לביתו לדבר עם אותן חומים, מצאו בשוק אומר לו תתנחם, בשפה רפה ובכובד ראש. אבל אם לא נשא אחרת, מדבר עם אותן חומים עד שעברו ג' רגלים. ועל אבי ועל אמו מדבר עם אותן חומים כל י' בית חודש. לאחר י' בית חודש מדבר עמו מן הצד. איזה הלכות. זה פשוט רוח הקודש של חז"ל בהלכות ניחום אבלים, זה ההבנה העמוקה ביותר של נפש האדם. תשימו לב מה הם אומרים כאן. נגיד שאתה פוגש מישהו אחרי 30 יום שהוא היה אבל. פוגש מישהו, לא ראית אותו מזמן. הוא עדיין בתוך האירוע. תוך 30 יום הוא עדיין בתוך האירוע, אתה צריך להתייחס לזה. איך אומר מרן? מדבר עם אותן חומים. לדבר אותן חומים הכוונה עליה, אז מה שלומך, אז איך הוא? ככה. מצד אחד. אבל מצד שני, תוריד את זה טיפה אחורה, תודה. מצד שני, צריך לשמור על הדדיות. כלומר, האבל, הוא כבר עבר איזשהו תהליך. היה לו עוננות, קבורה, שבעה, 30. עכשיו נגיד שאתה פוגש אותו, תוך כדי ה-30, ואצלך זה הפעם הראשונה שאתה שומע שהוא אבל. אז עכשיו אתה מתנפל עליו. וואו, אני בהלם! אני פשוט בהלם! אני בשוק! מתי זה קרה? איך זה קרה? תספר לי, מה היה? שנייה, האבל כבר לא שם. אתה לא יכול ליפול עליו, להפיל עליו את ההתרגשות שלך ואת זה שלך כשהוא כבר לא שם. יש כאן בן אדם שעבר תהליך, הוא התחיל את זה כבר מלפני 30 יום, אתה פוגש את זה עכשיו, שוב פעם אותו סיפור, האם אני מצליח לצאת מעצמי או שאני תקוע בעצמי? אומר לך מרן, אם אתה פוגש מישהו בתוך 30 יום, תדבר איתו מהצד. כן, או בתוך 30 דבר את הנחומים, אחר 30 יום, שואל בשלמה ואינו מדבר עם אותם הנחומים אלא מן הצד. רגע, ומה קורה אם זה פעם ראשונה שאני שומע את זה? עדיין, תתאפק. תדבר מהצד. אל תתנפל עליו ככה. עכשיו, פעם ראשונה שאני שומע, איך זה קרה? איך לא הודעתם לי? איך אני לא ידעתי מזה? עכשיו אתה גם מתחיל להאשים אותו, למה הוא לא הודיע לך? למה הוא לא שלח אס-אמסים, כאילו זה מה שעלה בראש? ואני בהלם, רגע, האבל כבר עבר איזה תהליך. אתה צריך לנחם אותו. לנחם אותו ולא לנחם אותך. תודה. בסוף כן, קוסמת. מתה אשתו ונשא אחרת, רגישות למצב, אולי הוא התחתן. כבר, עכשיו אתה תתחיל לנחם אותו על אשתו הקודמת, הוא כבר התחתן, התחיל חיים חדשים, הוא לא עכשיו תחזיר אותו אחורה. מצאה בשוק, אומר תתנחם, בשפה רפה ובכובד ראש. כן? ועל אבי ועל אמו מדבר עם אותן חומים כל י' בית חודש. יש דעה שזה חלק ממצאת כיבוד אביהם, צורך כזה של אדם. עכשיו, למה זה חשוב? כי מה זה אבי ואמו? אבי ואמו, זה, כשאדם לא עלינו איבד חלילה את אשתו, זה כולם מבינים, ואלמן, וזה, או להפך. אדם לא עלינו איבד את בנו, את ביתו, כמובן, השם ירחם, כמו שעכשיו יש לנו את הצער הגדול מרצחו של דביר סורק. זה, אבל אדם איבד את אבי ואת אמו, יכול להיות שהוא בן 70, וההורים שלו בני 90. יכול להיות, נכון? אז כאילו, תל, שיבה, נגמר. אבא זה אבא ואמא זה אמא. דבר איתו על זה. זה יהיה מעניין. הוא ישמח לספר לך. תעשה איתו את החסד הזה. הוא ישמח לספר על האבא, על האמא, על זה, מה היה, מה פה, איפה הם עלו, איפה הם באו. ישמח לספר. ממש. הייתי בניחום אבלים, הרבה ניחומי אבלים, לפני שבועיים של יהודי שנפטר בגיל 86, סיבה טובה, השאיר אחריו משפחה עם 13 ילדים, ונכדים ונינים, בלי עין הרע הכל. יהודי שעלה מפרס, מה זה עלה מפרס? הם עלו, הוא שלח את המשפחה ככה בנגלות, כל פעם איזה ילד, שני ילדים שלו נתפסו, ישבו שנה בכלא עד שהם השתחררו, וככה העביר את כל המשפחה. זהו, אז אתה אומר עצמך, ברוך השם, זכה וכל זה. ישבתי שם עם כמה מבני המשפחה. הצורך הזה לספר על האבא ולהגיד מה הוא עשה וזה, ובפרס הייתי ילד בן 10, הוא מספר לי אח הגדול, והיו באים גויים לקנות דגים ולא היו משלמים, הייתי אומר, אבא הוא לא משלם לך, אומר אל תדע, הקדוש ברוך הוא ישלם, מספר לך סיפורים.
עכשיו הבן אדם, הבן שסיפר לי הוא בן 50 היה, או 60, משהו כזה, כאילו, יש לו אחות תרדילה ממנו, האבא נפטר בן 86, זה לא איזה ילד שאיבד איזה, הכל בסדר, כאילו, מנהגו של עולם ממש, ברוך השם, לפעמים כשאתה כל כך הרבה אסונות קורים, כשאתה הולך לשבעה רגילה כזאת, שהאדם נפטר בגיל 86, זה כמעט מסיבה. אבל אתה רואה את הצורך שלו לספר. אז כל י' ב' חודש מדבר עמו תנחומים. נעבור לדבר הבא. נעבור לדבר הבא. מה קורה כשמי שאבל הוא אדם גדול? אדם גדול, רב, מתחכם, אדם גדול. מה הבעיה? או מה ההתלבטות פה? מה? שאתה אומר לעצמך, הרי הוא יודע. הוא הרי יודע איך מנחמים. הוא רב, הוא בעצמו היה, העביר שיעורים, העביר פה, העביר שם, נכון? הוא יודע. אז מה יש לי להגיד לו? אני אגיד לו איזה וורט. לפני איזה שנה וחצי הייתי בלוויה, לא שבעה אלא לוויה, של יהודי שנפטר בגיל לא מבוגר, לא גם לא צעיר, אבל גם לא מבוגר ממחלה, שאני הכרתי אותו. כלומר, היה לנו היכרות קרובה, אהבה גדולה בינינו, והוא, יש לו... צד במשפחה חרדי, ואז דרך הצד הזה הגיעו גם רבנים מספידים. היה הספד ארוך, יותר מ-40 דקות הספד. רוב המספידים עלו ואמרו, אמנם לא הכרתי את המנוח, אבל דרשה, צריך להתחזק, אחי ייתן לי בו, ככה דרשה הלוויה ספרדית כזאת, וזה, ולהתחזק בברכה, פשוט יש שם רשימת חיזוקים. ברכת המזון, בכוונה בתפילה, בשמירת העיניים, כל אחד נתן את העניין שלו. והמכנה המשותף לכולם, אמנם לא הכרתי את המנוח. ביקשו גם ממני להספיד. אני הכרתי את המנוח, כן? דיברתי עליו. דיברתי עליו. מה הוא היה אוהב לעשות? ושיר השירים, והפיוטים, ובלוויה, לא, עזבו, מילא אחר כך שאמרו לי את זה, בלוויה עצמה ראיתי את בני המשפחה ככה, סוף סוף מישהו מדבר על אבא. סוף סוף מישהו אומר עליו משהו. משהו שהוא... אז בבחירה בין להגיד איזה דבר תורה מופלא כזה או אחר, לבין מה? בבחירה בין להגיד איזה דברי הספד, לבין להגיד דברים על האדם עצמו, אז כמובן, יש צורך נפשי לאבלים לשמוע על הדבר עצמו. והצורך הזה לא מבדיל בין אף אחד. לא משנה כמה גדול הוא האדם, וזה מה שמספרת לנו כאן, מספר לנו כאן המדרס, נדמה לי, אבות דרבי נתן, כשמת בנו של רבן יוחנן בן זכאי, נכנסו תלמידיו לנחמו. עכשיו, רבן יוחנן בן זכאי, הגמרא אומרת עליו, לא הניח משנה, הגמרא, התוספתא שלא למד, שיחת קלים, שיחת עופות, הכל, נכון, לא הלך 400 בלי תפילין, בלי תורה, הגמרא מסכת סוכה, בדף כפחת, נדמה לי. אומרת, רבן יוחנן בן זכאי, היה גדול החכמים. אז מה יש לנחם כזה בן אדם? ענק. נכנסו תלמידיו לנחמו. נכנס רבי אליעזר, רבי אליעזר, רבי אליעזר בן הורקנוס, לפניו, ואמר לו, רבי, רצונך אמר דבר אחד לפניך, אפשר להגיד לך איזה דברי ניחומים? אמר לו, אמור. אמר לו, אדם הראשון היה לו בן ומת, וקיבל עליו תנחומים. ומידיין שקיבל עליו תנחומים שנאמר, וידע אדם עוד את אשתו. אף אתה קבל תנחומים. כלומר, הוא אומר לו, יש, אם אני מנסה לתרגם את דברי רבי אליעזר בן הורקנוס, אז הוא אומר, אבלות זה חלק ממנהג העולם. זה מנהג העולם, זה מתחיל מהאדם הראשון, והחיים צריכים להימשך, נכון? החיים צריכים להימשך, הנה האדם הראשון, גם הוליד עוד ילדים, וכן על זה הדרך. אמר, הכין דבר תורה על האבלות כחלק ממהות החיים, ועל המשך החיים. אמר לו רבן יוחנן, לא די לי שאני מצטער בעצמי, אלא הזכרת לי צערו של אדם הראשון. תודה רבה. עכשיו הוספת לי עוד צער על צער. נכנס רבי יהושע ואמר לו, רצונך, אומר דבר אחד לפניך, אמר לו אמור, אמר לו איוב, היו לו בנים ובנות, הוא מתו כולם ביום אחד, וקיבל תנחומים, אף אתה קבל תנחומים, ומניין שקיבל איוב תנחומים, שנאמר, השם נתן והשם לקח, יהי שם השם יבורך. אז זה דבר תורה לגבי קבלת הדין. כן, זה, הנה איוב קיבל את הדין, ואיוב זה, שאנחנו לעולם לא יודעים את דינו של הקדוש ברוך הוא. הנה, הכין דבר תורה. אמר לו, לא די לי שאני מצטער בעצמי, אלא שהזכרת לי צערו של איוב. פסל גם אותו. נכנס רבי יוסי ישב לפניו, נכנסו אחד אחד. אמר לו, רבי רצונך שאומר דבר אחד לפניך, אולי זה אפילו בימים נפרדים. אמר לו, אמור.
אמר לו אהרון, היו לו שני בנים גדולים ומתו שניהם ביום אחד, וקיבל עליהם תנחומים שנאמר וידום אהרון, אין שתיקה אלא תנחומים. אז הוא העביר לו שיעור על השתיקה, על הדממה, על העובדה שאנחנו לא מבינים, על זה שגם אנשים גדולים יכולים למות, אפילו שהם צדיקים, אולי בגלל שהם יותר מדי צדיקים, אולי בגלל שהקדוש ברוך הוא מקדש את שמו על ידי קרוביו, הכין דבר תורה על וידום אהרון. אמר לו, לא די לי שאני מצטער בעצמי, אלא שהזכרתני צערו של אהרון. נכנס רבי שמעון, אמר לו, רבי, רצונך הדבר לפניך, אמר לו, אמור. אמר לו, דוד המלך היה לו בן ומת, וקיבל תנחומין, אף אתה קבל תנחומין. ומניין שקיבל דוד תנחומין שנאמר, וינחם דוד את בת שבע אשתו ואבוא אליו וישכב עם הבתלת בן, ויקרא את שמו שלמה, אף אתה רבי קבל תנחומין. מכין דבר תורה, מהלך, על מה? על תשובת דוד. על כך שדוד לא התייאש, וחזר בתשובה, וכו' וכו'. אמר לו, לא די שאני מצטער בעצמי, אלא שהזכרתני צערו של דוד המלך. נכנס רבי אלעזר בן ערך. כן? נכנס. זה התלמיד המובחר שאמר עליו, רבן יוחנן, רואה אני את דברי רבי אלעזר מדבריכם, שהוא אמר לב טוב. יש לו לב טוב לרבי אלעזר בן ערך. אז הוא נכנס עם הלב הטוב שלו. והוא מנסה לנחם את רבו. כיוון שראה הוא, רבן יוחנן, אמר לשמשו, תול לפניי כלי ולך אחריי לבית המרחץ, לפי שאדם גדול הוא ואיני יכול לעמוד בו. כלומר, המשמעות היא שרבן יוחנן בן זכאי מסרב לצאת מהשבעה. כאילו נגמרה השבעה והוא לא מסכים לחזור לשגרה. הוא לא התנחם. וכשנכנס רבי אלעזר בן ערך, הוא אומר, האדם הזה יצליח לנחם אותי, אתה יכול כבר לקחת אותי לבית המרחץ, אני יכול כבר להתחיל להתקלח. נכנס וישב לפניו. אמר לו, אמשול לך משל למה הדבר דומה. לאדם שהפקיד אצלו המלך פיקדון. בכל יום ויום היה בוכה וצועק ואומר, אוי לי, מתי אצא מן הפיקדון הזה בשלום? אף אתה רבי, היה לך בן. קרא תורה, מקרא, נביאים, כתובים, משנה, הלכות והאגדות, ונפטר מן העולם בלא חטא. ויש לך לקבל עליך תנחומים שחזרת פיקדונך שלם. אמר לו רבי אלעזר בני, ניחמתני כדרך שבני אדם מנחמים. איזה משפט. דיברת איתי כמו שבני אדם מדברים, סיפרת לי על הבן שלי, אולי הוא למד איתו חברותה, תיארת לי אותו, היה לך בן, והוא למד, והוא עשה, עשית לי איזו תמונה ריפריימינג כזה של פיקדון, שהחזרתי את הפיקדון שלם, כלומר, לא באת להצדיק את הדין, ורק אמרת, אתה את שלך עשית, אתה בתור אבא לא יכולת לעשות יותר טוב, הקדוש ברוך הוא יש לו את החלק שלו, אבל אתה בתור אבא עשית מה שאתה יכול, לימדת אותו, הוא למד, תורה, משנה, הוא סיפר לו סיפור על הבן, נגע בו, ניחם אותו, אמר לו, סוף סוף בא מישהו, ומנחם אותי כדרך בני אדם, אז מה אם אני רב? אז מה אם יש לי זקן? אז מה אם אני יודע להגיד המון דברי תורה? עכשיו אני צריך שינחמו אותי, עכשיו אני אבל וצריך נחמה. לפעמים אני, לפעמים אתה, כל זקוקים לנחמה, כתבה המשוררת. בסדר? רבן יוחנן בן זכאי, אז אם רבן יוחנן בן זכאי, זקוק לנחמה, על אחת כמה וכמה כל אחד ואחד שנמצא בסיטואציות, היא זקוק שלא לא לדרשות עכשיו, ולא לוורטים, ולא להצדקות, ולא לשיעורים בעיון, ולא... זקוק שידברו איתו כדרך שמדברים עם בני אדם, שיתעניינו בו, ישאלו על הכאב שלו, יבקשו לשמוע את הסיפורים, יבקשו יגידו, תשמע, אני לוקח מכאן איזה משהו, אני למדתי משהו מהדברים שסיפרת לי על האבא שלך או על האמא שלך, זה אולי אני אעשה עם זה משהו, שהוא ירגיש גם שהדברים הם משמעותיים. בסדר? ועוד משהו אחד מהכיוון ההפוך. מכיוונם של האבלים אל המנחמים. תראו, יש דברים שמאוד מאוד מפעימים בעיניי. אחד הדברים המפעימים, לדוגמה, זה ההתייצבות המרשימה של אנשים בחתונות. מישהו מתחתן, חופה, אנשים מאוד מאוד מתאמצים להגיע. נכון? אתה מזמין אנשים, חברים, עושים מאמץ, גם מרחוק, גם מרמת הגולן, גם מהנגב, מגיעים לחופה. לדעתי יש כאן איזו אמירה לזוג הצעיר שלא תמיד מבין את האמירה. הקמת בית בישראל זה אירוע גדול מאוד, זה אירוע בסדר גודל לאומי. זה לא רק סיפור שלכם, זוג יקר, שפגשתם והתאהבתם וכל זה. זה אירוע לאומי, ולכן אנחנו מתייצבים. זה כדי להראות את החשיבות. ולאחרונה יש מנהג מאוד מאוד יפה, שאני מאוד, נראה לי מאוד מבורך, שאחרי החתונה יש היום כאלה חברות שעוזרות מאוד, אגב מאוד מאוד יעיל, לעשות את כל האישורי הגעה, נכון?
במקום שזה, אתה לוקח, נותן את זה לאיזה חברה, משלם לאיזה כמה שקלים, והם עושים לך את כל הבלגן, מי מגיע, מי לא מגיע, עם כל האישורים, אס-אמס, תאשר, לא תאשר, מכירים את זה? ואז אומרים לך, תקשיב, זהו, לפי האישורים, יש לך כך וכך מוזמנים, כך וכך מסופקים, חוסך הרבה כסף. חלק מהחברה הזאת, עם הדאטאבייס שהיא מקבלת, אתה כבר משתמש בפלטפורמה, כדי לשלוח אחרי החתונה הודעה, תודה רבה שבאתם להשתתף איתנו בשמחתנו, חתן והקלה וכו'. כל כך יפה. אנשים תרחו, באו, התאמצו, פינו ערב, שקיעו, חלק הגיעו לחופה, חלק הגיעו, לא משנה, להגיד להם תודה. להגיד להם שזה המשמעותי. אותו דבר גם בניחום אבלים, בשביל אנשים משקיעים, נוסעים, באים לנחם, יש מקום שהם ידעו שהדבר הזה היה עבורם, עבור האבלים משמעותי. אומרת הגמרא במסכת מועד קטן, הכל כאן בנוי על מועד קטן, ותניא מעשהו ומתו בניו של רבי עקיבא, נכנסו כל ישראל והספידו מספד גדול. בשעת פטירתן, עמד רבי עקיבא על ספסל גדול ואמר, אחינו בית ישראל שמר, אפילו שני בנים חתנים מנוחמו. כלומר, המשמעות היא ששני בניו של רבי עקיבא מתו, שהם היו כבר, היו גדולים, היו נשואים, אפילו אם היו חתנים בעת חופתם, שזו טרגדיה יותר גדולה, אפילו אחי, כבר ניחמתם אותי, למה? בשביל כבוד שעשיתם. ואם בשביל עקיבא באתם, הרי כמה עקיבא בשוק. אלא כך אמרתם, תורת אלוהיו בליבו, וכל שכן ששכחכם כפול, לכו לבתיכם בשלום. רבי עקיבא מודה להם, אני יודע שבאתם בגלל כבוד התורה, ואני תרחתם מאוד, התאמצתם, ניחמתם כאן מעל ומעבר, ואני רוצה להגיד לכם שזה מאוד משמעותי אצלנו בקהילה, כמו אני מניח, כמו בעוד קהילות, כמו בכל הקהילות, אז כל שנה יש כאלו שהם אבלים, וגם בשבעה וגם בזה, הקהילה משתדלת להיות נוכחת ולעזור כמה שצריך, והמכתבים שאחר כך המשפחה מוציאה, הם כל כך משמעותיים להרבה מאוד אנשים, הם אומרים כמה העזרה הייתה משמעותית, וכמה זה היה משמעותי להם, וכמה וכמה, שזה מאוד מאוד מחזק. אתה מבין שזה משמעותי, שזה לא, זה לא, כי באמת זה המון המון השקעה. כן, הליווי לכל אורך השבוע והנוכחות. אז הנה כאן רבי עקיבא לא אומר, טוב, ברור, מה, זה מצווה, פשוט שהם מבינים שזה משמעותי. לא, הוא אומר להם, אני רוצה להגיד לכם כמה זה היה לי משמעותי. זה חשוב הדבר הזה. יש על ניחומי אבלים הרבה מאוד תשובות בהלכה, איך לנחם, מה לנחם. אני רוצה לגעת בתשובה, חלק מתשובה קצרה של רבי משה פיינשטיין. שאלו אותו, האם מקיים ניחום אבלים על ידי הטלפון? עכשיו, השאלה אותי שאלה מעניינת, מסקרנת. למה? בגלל שהטלפון הוא פלטפורמה, או הוואטסאפ, לא משנה, הוא פלטפורמה שצריך לדעת איך להשתמש בה ומתי. בסדר? ויש סיטואציות שבהם לא שייך להשתמש. לדוגמה, מישהו מודיע בקבוצה כלשהי, מזל טוב, נולד לי בן. בסדר? ואז מה אתה קורא? כזה שורה כאותי, מזל טוב, אחי, מזל טוב, פיצוצים, מזל טוב, משהו כזה. כאילו כולם עכשיו, ואם זה קבוצה של 50, אז כולם כאילו צריכים להגיד, להוסיף את המזל טוב, מזל טוב, חסר ערך, חסר תוחלת, מיותר לחלוטין. אין לזה שום ערך בעיניי. הוא הודיע כדי שתדעו. אתה רוצה לברך אותו ללידת בן? תרים טלפון. זה דברים שהם מרימים טלפון. לא מסמנים איזה מזל טוב עם הכובע ליצן הזה והנצנצים ויוצאים ידי חובה. זה, אם הוא אומר, מזל טוב, קיבלתי 80 במבחן, בסדר, אתה יכול לסמן לו את הדבר הזה. אבל אם הוא הודיע לך שנולד לו בן, זה בשביל טלפון. כלומר, כל הפלטפורמה הזאת של הוואטסאפ היא בשביל בעצם להעביר מידע, אבל היא לא בשביל להעביר תחושה ורגש וקרבה. היא לא דבר שמייצר קרבה. ממש לא. בטח לא באיזו קבוצה, אולי הודעה פרטית, יותר יכולה להיות אישית. גם, עכשיו, גם שיחת טלפון היא גורם בעייתי. נסעתי פעם באוטו, קבל טלפון, שלום הרב, אנחנו מצטערים מאוד להודיע שאבא של בעלי נפטר בפתאומיות, נכנס לאיזה צינטור, אז אני כולי בהלם, וזה וואו. ואז האישה אומרת, הנה בעלי כאן לידי, אתה רוצה לדבר איתו? מה, כאילו? מה יש להגיד בה? הכל נשמע מטופש, כן? משתתפים בצערך, כאילו.
אמרתי לה, לא, אני לא רוצה לדבר איתו. אני מדבר איתך, וכשבאתי לפגוש אותו לפני הלוויה, גם לא דיברתי, חיבוק, זה הכל, זה מה שאתה יכול לעשות, את חיבוק ומה יש להגיד. הטלפון הוא לא פלטפורמה לסיטואציות הללו, בסדר? ולכן גם ניחום אבלים הוא עניין, האם אפשר לנחם בטלפון או לא, זה שאלה, זה ספק, האם הפלטפורמה הזאת היא ראויה לניחום אבלים כן או לא. אז רבו שמתלבט, רבו שפיינשטיין, בדבר אם מקיים מצוות ניחום אבלים על ידי הטלפון, הנה בניחום אבלים איקה תרתי עניינים, יש שני עניינים בניחום אבלים, תרתי ולא תלטה, לא באים לנחם את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא בסדר עם עצמו, באים לשני עניינים בלבד, חדה לטובת האבלים החיים, שהם טרודים מאוד בצערם, מחויבים לדבר על ליבו ולנחמו, שבשביל זה גם כן מחויבים ללך לביתו, למקום שהוא נמצא, זה חוזר חזרה לנוכחות. והדבר השני, לטובת המת, קדית בשבת אף קופנון ב' אמר רבי יהודה, מת שאין לו מנחמים, הולכים 10 בני אדם ויושבים במקומו, כן? שזה, גם המת צריך את זה. ואז משמע לי, אומר משה פיינשטיין, שמצד האבל החי, שייך לקיים גם על ידי הטלפון. אבל המצווה מצד טובת המת לא שייך אלא דווקא כשיבוא לשם במקום שמתנחמים או במקום שמת. ואף מצד האבל החי נמי ודאי עדיף כשבא לשם שהוא גם מכבדו, שזה עצמו הוא גם כעניין תנחומים. האבל מרגיש באיזה מקום שהוא נזרק ממעגל החיים. כשבאים המנחמים, אומרים לו, אתה לא לבד, אתה לא בודד, אנחנו איתך ביחד. כאילו מחזירים לו את החיות. יש כאלה שמסבירים אגב שהסיבה שהאבל מגדל את שיער ראשו וכולי זה כדי, כאילו הוא חווה חוויה של אובדן חיים, אז אומרים לו תתפרץ עם כל החיים שלך, אל תסתפר, אל תגדל, כאילו כמה שיותר חיים כדי להחזיר אותו למעגל, ועם אלה גם העיתוף החברתי הזה נועד כדי להחזיר אותו חזרה למעגל החיים. ואף שמצד האבל החי נעמי ודאי עדיף כשבא לשם כשהוא גם מכבדו, זה עצמו גם כעניין תנחומים, כלשון רבי עקיבא במועד קטן הגמרא שראינו, וכשמתו בנה בהספידום כל ישראל, עמד רבי עקיבא ואמר, אחינו בני ישראל שמעו, אפילו שני בנים חתנים מנוחמו בשביל כבוד שעשיתם, בעניין הכבוד לא שייך על ידי הטלפון. אז זה מין איזה משהו כזה מסויג, אז אם אין לך ברירה וזה, אפשר להרים טלפון, אבל לא לצפות שעכשיו האבל, הרמתי אליו טלפון, כאילו אני עכשיו מנחם אותו, אז שישב איתי בטלפון חצי שעה. לא, לא, ואולי בהקשר הזה באמת עדיף איזה הודעה, או עדיף איזשהו מכתב כלשהו. סוף דבר, מצוות נחמה, נחמת אבלים, מצווה חשובה מאוד. גם אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא ינחם אותנו מאבלנו. ומצוות הנחמה, הנקודה שלה, זה שאנחנו שמים את האבל מול העיניים, ולא את עצמנו מול העיניים. ומודעים לצורך של האבל. כמו שראינו, הצרכים של האבל הם לדבר, לספר, הוא רוצה לשמוע על הנפטר, הוא לא כרגע פנוי לשמוע את הצרות שלך, ואת ההתלבטויות שלך, ואת הקורות שחיים שעברו עליך, גם אם האבל הוא אדם גדול, הוא בן אדם. הוא זקוק שינחמו אותו כדרך שמנחמים בני אדם, כן? יש גם, כדאי מאוד, איזה צורך שהאבל אחר כך יאמר לאנשים כמה משמעותי זה היה לו, הנחמה שלהם, או למי שניחם אותו בצורה משמעותית שיאמר את זה. בסופו של דבר, אם אין ברירה, אז אפשר לנחם גם בצורות אחרות, אבל צריך לדעת את המגבלות של הפלטפורמה. זאת מצווה חשובה, זאת מצווה יקרה. זאת היכולת שלנו להיות משמעותיים לאדם בזמן צערו, כן? אספר לכם עוד סיפור, הייתי פעם ממש ליד ילד שהודיעו לו של אבא שלו נפטר, ילד היה בכיתה ו'. אבא שלו היה חולה, והודיעו לו שנפטר. נכנס שם איזה מבוגר, אמר לו, בהי לישנה, לא נורא לו, עכשיו הוא לפחות לא סובל. הוא, הילד הזה רצה לקרוא אותו, בואו זה! עכשיו הודיעו לו, בא מישהו אומר לו, לא נורא, מה לא נורא? יש דבר יותר נורא מזה? יש כל כך הרבה משפטים אחרים להגיד, חוץ מ... יאלו, למבוגר, זה הסתדר לו במשוואה, מסכן, הוא סבל, עכשיו הוא זה, אבל הילה אומר לו, מה זה לא סבל, איבדתי את אבא שלי, מה זה הדבר הזה? לא, יש לי דוגמאות אין ספור למשפטים, יש, אמרתי לכם, יש כאלה שאומרים שתקנו להגיד את המשפט הארוך, המקום מנחם אתכם בתוך שער אבלי ציון ודיר, ולא תוסיפו להודעה עוד, כדי שאנשים, אם אין להם מה להגיד, אז לפחות שיגידו את זה ולא יגידו דברים אחרים מטופשים. אז תקנו איזה משפט ארוך שיסתום את הפה לאנשים שלא ידברו שטויות. אבל היכולת שלנו להיות אנשים מנחמים בצורה משמעותית. כשאני מזכיר את נקודת הפתיחה, יכול להיות שבכלל עיקר הנחמה זה עצם הנוכחות, עצם זה שבאת. ואם באת, אז גם לדעת להקשיב, ואם מקשיבים כמו שצריך, אז גם לדעת להגיד מה שנכון להגיד. הדברים האלו הם יכולים לתת ניחום אמיתי ולעזור לנו לקיים מצווה כל כך חשובה. ובזכות העובדה שאנחנו נדע לנחם אחד השני היטב, נתפלל שהקדוש ברוך הוא ינחמנו את כלל ישראל מאבלנו הגדול, ונזכה לראות ישועות ונחמות לכל ישראל. אמן ואמן.